הקו הדק בין ישר לשווה הוא בעובי מקל מטאטא. בין חולה ניקיון לשווה עם סגנון, ההבדל הוא קטן, זה קורה. הקו הדק בין ישר לשווה הוא בעובי פס עיפרון. בין שחקן מאופר לטרנס בכיכר, ההבדל הוא קטנטון, זה נכון. הקו הדק בין ישר לשווה הוא בעובי חוטיני אדום. בין רקדן מדופלם לעליז ככה סתם, ההבדל נעלם, זה נכון. אז תרימו כוסית לחיים עליזים, ותראו איך הכל מתפאר. לארון אין סיבה, צא בדרך שלך. היום זה כבר לא איש שלך.